לך את הצנום לפני, אני מכיר. כן, אביתר. היה פה, בקטע הזה, גם קיר גבס בדיוק באותו צבע, שלפי הניצבים, אתה רואה את הניצבים? חדשים לגמרי. הם נעשו השנה הזאת. זה ניצבים חדשים לגמרי שאפילו לא קיבלו קורוזיה. מוכר לך המדבקות האלה? פה הדביקו על מנת לטשטש. יש כאן קורה ועליה הטיח. הטיח פשוט מתפורר לגמרי. אין לי מושג ממה זה, אם זה ממי גשמים, אם זה מהיסוד של הבניין. הקיר גבס הזה נבנה על מנת להסתיר את כל הסיפור הזה. זה אחד. עכשיו פירקנו את התקרה שהייתה כאן. אתה רואה, יש לך רטיבות מהשכן מעליך. תסתכל, התקרה המקורית לפני ההנחת גבס. אתה רואה, כל התקרה רטיבות. קילפנו גם את השליכט. יהיה צורך לבדוק אצל השכן אם יש לו משהו באזור הזה, אם משהו נוזל אצלו כאילו. בגלל זה עשו פה את ההנמכת תקרה. עכשיו גם פה הצינור הזה של ה3 צול, גם הצינור של ה3 צול, אתה רואה, זה רטיבות מהשכן. עכשיו זה הרטיב את כל הגבס, הרס את כל הניצבים. קטסטרופה.